ערב טוב, החורף הקר במזרח אירופה לא רק שלא עוצר את התיירות, אלא להפך, מביא ריגושים חדשים ללא מעט ישראלים, שמגלים שבקפיצה קטנה לטביליסי אפשר לטעום ספארי שלג, מסעדות משובחות, לעשות קניות זולות, לישון במלונות טובים והכל במחירי גיאורגיה האטרקטיביים. אבל מה עושים בטביליסי בחורף? הביקור שם יהיה הערב במרכז התוכנית שלנו, וכעת הכותרות. תחקיר. טרנד החלקות השיער האורגניות. אני רוצה החלקה אורגנית. הצחקתי אותך? הצחקת אותי בגדול. היא חפפה לי את השיער, והשיער פשוט התפרק לי בידיים. מחירי התותים הגיעו לשיא ונשארו גבוהים. האם הם צפויים לרדת? המסעדה האיטלקית של הסלבס מניו יורק בדרך לישראל. עובד או לא עובד? זה כאילו תופס אותי לאחורה יותר. הילה אלרועי יצא לבדוק את החגורה הזולה שמבטיחה ליישר את הגב והכתפיים. ליישר את העצמות, no way. יכול להיות שעם הזמן זה יעשה עומס על הכתפיים. וחופשת חורף בגיאורגיה. וואי, זה קור! ספארי שלג, קניות, אוכל מצוין, והישראלים מסתערים. יש פה תרבות של קנייה, בדרך כלל רוב הישראלים מוצאים אותם כאן. ישראלי שהלך לאיבוד מוצאים אותו כאן. מכאן אנחנו עוברים לטביליסי, בירת גיאורגיה שנמצאת רק במרחק של שעתיים וחצי טיסה מישראל, וחובה שנה גידול משמעותי במספר הנוסעים. צמיחה של 25% במספר הישראלים שטסו ב-2018 ישירות לטביליסי. דצמבר השנה לעומת שנה שעברה, אנחנו כבר מדברים על צמיחה של 47%, לא פחות משלוש טיסות יוצאות בכל יום מנתב"ג לבירה הגיאורגית. כנראה שלאכול חצ'פורי, לשתות יין משובח, ולקפוץ לספארי שלג של יום מחוץ לעיר ברבע מחיר מפינלנד או שווייץ, עושה לנו את זה. מה יש לעשות בטביליסי בחורף? עוד יעד לראות. עוד יעד לראות? אמרו שזה עיר מהממת לקראת הקריסמיס. גם בחורף? בחורף, במיוחד החורף. אני שרה בכל השפות, צרפתית, עברית, ערבית, מרוקאית, גרוזינית, הכל. גרוזינית? גאורגית, פעם ראשונה בחיי. די, לא נכון. משהו קטן, קטן. תטריגדי ארדאית גם סונגיס. אתם יודעים כבר מה עושים בחורף בטביליסי? כן, רותי עשתה לנו מסלול, רותי. אני בדיאטה שבועיים בשביל החצ'פורי הזה. הלו, שלום, ברוכה הבאה, מה שלומך? בסדר גמור. את מגיעה למדינה שהיא ידידת ישראל ולדעתי יהיה לך כיף מאוד. אני יודעת למה ביקשת לפגוש אותי כאן. אתה רוצה עכשיו ישר לתת לי פחמימות על ההתחלה? לא, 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 בהתחלה תכין את הפחמימות ותוכלי את הפחמימות שאת מכינה. אתן לכם האותנטי שהוא נקרא לבשי. בדרך כלל רוב הישראלים שמגיעים לכאן הם חוזרים לישראל עם קילו אחד מיותר, כי עכשיו הוא יעשה את כל התהליך, ואז אתה עשית את זה. אוי, משהו כזה. זה? לא, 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 זה לא נראה כמו בבית, זה בושה. It's okay? אחת, שתיים, רשע. יס! בראבו! טוב, אין סיכוי שאני מנע מזה, נכון? לא, לא, חובה לאכול. אחד ב... לא, לא, את חייבת לאכול. מתחילים באחד, אבל אחרי שהשתייה אוכלים את השני. אוקיי. את השלם אתה נותן לי, לא חצי חצי? לא, לא, זה מין מוצרלה עם קוטג' בפנים. אוי, איזה יופי. בקיצור, הבנתי מה עושים כאן בחורף. כן, אבל... למה ישראלים אוהבים כל כך לבוא הנה? כך, קודם כל הישראלים אוהבים לשלוט. הם רוצים לשלוט על גודל הכיס. הוא מסוגל לאכול הרבה אוכל כמו שאוהב לאכול. $5. כלום כסף. כן, בלי כסף. רגע, רגע, אני עוצרת אותך. כי תראה מה הגיע. זה מה שאני הכנתי. זה הלחם שהכנת. אני מזהירה אותך, אני לא בטוחה. אני מאמין שה... תראה. אני מאמין שב... לאחר הג'וב שלך בטלוויזיה, תוכלי פה לפתוח מאפייה לגשם בלי שום בעיה לפי ה... לא פחות מ8 מיליון תיירים הגיעו ב-2018 לגיאורגיה, והיא היום בין המדינות המובילות בעולם במדד צמיחת התיירות הנכנסת. מדינת קווקז בין רוסיה, אזרבייג'אן, ארמניה וטורקיה על שפת הים השחור, במרחק של שעתיים וחצי טיסה בלבד מתל אביב.
הקידוש הישראלי של היעד הזו נמצא כאן ב-CO, צמיחה של 35% במספר הישראלים המבקרים בגיאורגיה ביחס לשנה שעברה, ולא רק בקיץ. Of the rooms are occupied by Israelis, 40% approximately. That's a lot. Yeah. Israel is one of our feeder markets. So you know Hebrew already? Not yet. Maybe I'll teach you later. This is where all the Khachapuris get away. After the Khachapuris, you can this use this place. This is what you have place. To do. בגלל המיקום הנוח ממש על הכיכר המרכזית במרחק של 2 דקות מהקניון הכי גדול בתביליסי, תכף נבקר גם בו, המלון הזה נחשב למלון של ישראלים. המחיר 600 שקלים ללילה לזוג פלוס ארוחת בוקר. Israeli people are quite demanding kosher food to be included. Mm-hmm. We have the facilities to really? have the offer the kosher dishes. Like this is just a thing that happens a lot here? Well, it happens. It mm-hmm. happens quite a lot. We work very tightly with main travel agencies who yeah. are like bringing Israeli guests. Yeah. We work very tightly with Israel Georgia Chamber of Commerce. Tbilisi in the winter, I mean, how could it be so full with people on the streets? I thought the winter will be empty. Yeah, but the thing is that Tbilisi has a very mild climate, so winter time it's +5 degrees, like it's the coldest weather. Mm-hmm. So you can go out, there doesn't rain a lot, doesn't snow a lot, so the weather is like you can have a walk and so on. היי נוגה. בוקר טוב. בוקר טוב, מה נשמע? קופת כאן למוות. מוכנה לשלג? אני חושבת. כמה שכבות הגעת? אתה עושה לי בדיקה? כן. יש לי גאט קס, מכנסיים, נעלי שלג, את המעיל, המעיל הזה מלמטה וגופייה טרמית, זה מספיק? אני מקווה שכן, מקסימום נזכיר באתר ברבע מחיר. שלג, והאם אפשר לעשות פה את מה שאפשר לעשות בלפלנד? לפי כמות השלג שיש פה, נראה לי שאנחנו עומדים בכבוד. בתחרות ללפלנד. בלי שום ספק. מה אפשר בעצם לעשות כאן? אפשר לעלות לאתר הסקי, ליום של כיף לא נורמלי, עם אין סוף אטרקציות, זולות מאוד. אנחנו נעשה אופנועי שלג, שזה חוויה מדהימה. בדיוק את ההבטחות האלו לרבע מחיר לספארי שלג החלטנו לצאת לבדוק. חלק מחובבי הסקי הישראלים כבר מכירים את האתרים הגיאורגיים, אבל גם מי שבאים לכמה ימים בתביליסי ולא חזקים בספורט הלבן, יכולים לצאת ליום של ספארי שלג. ביי! The snow is really heavy today. לא הצלחתם לגלוש היום בטח. הצלחנו קצת, בימים הקודמים היה יותר טוב. מחירי האטרקציות המושלגות בגיאורגיה באופן טבעי זולים משמעותית מאותן אטרקציות בלפלנד או במערב אירופה במדינות כמו שוויץ או צרפת. מדובר בחוויה מאוד שונה מסתם חופשה עירונית של מלון, מסעדה וקניון. לנועזים יותר, מתנחי הרכיפה מעל אתר הסקי גאודאורי הם חתיכת חוויה. וואי, זה קור! This is white dry Georgian wine. You can see the white wine's color is very different than yeah. usual European wines. Wow. Yeah, it's very different, right? It's very different. Yes. I thought it will be sweeter. Yeah. חיי טביליסי. אחרי כמה שעות של שלג, חוזרים לטביליסי להתחמם. אבל מעבר להצגות האותנטיות, טביליסי היום היא עיר מודרנית לחלוטין. מסעדות מערביות, מועדוני ג'אז ומרתפי יין מפוארים. I was surprised that there are 3 direct flights from Tel Aviv to Tbilisi nearly daily. We want more Israeli to come to Georgia. Not only tourists, we want also more Israeli business people to come in Georgia. Tourism is the fastest growing sector of the economy. בקניון הזה מגיעים כל הישראלים, והרחוב הזה, הרחוב הראשי, עוברים בערך 10 מיליון איש בשנה. זה לא מפתיע ישראל... אותי שישראלים מגיעים לקניון, השאלה היא מה הם מוצאים בקניון. תרבות הקנייה של הישראלים, יש כאן הרגשה שמסתכלים עליהם, מביטים עליהם מהצד, כאילו המדינה נסגרה, וזה היעד היחידי שבו אפשר לקנות משהו. איך
הרשתות הגדולות מוכרות כאן במחירים זולים יותר ביחס למה שאנחנו מזכירים בישראל? הרשתות הגדולות מוכרות במחיר זול יותר כי המיסוי פה נמוך יותר. המיסוי הכללי הוא 15% ולדעתי זה מקל על כל העשייה העסקית. אבל בעיקר לדעתי הישראלים מגיעים לכאן בשביל הפאן. יש פה תרבות של קנייה ולכן רוב הישראלים מוצאים אותם כאן. ישראלי שהלך לאיבוד מוצאים אותו כאן. ועד כאן ברקוד לי הערב, שיהיה לכם סוף שבוע נפלא, אנחנו עוברים למהדורת חדשות 13, ערב טוב תמר.